קניתי אותה לפני שבאתי. כמה? 100 פאונד. זה אחלה לטיולים. כן, מצלמת כיס כזו. כן. זה מצלמת וידאו איתה? ראית? אני רוצה לצלם את ארוחת ליל שישי שלה. יונתן? לא, יונתן, הוא קצת לתעד. משפחתולוגיה. זה המצלמה החדשה, צלמי את המרפסת. צלם את המרפסת. שירלי, תראי את ההיריון. אני תהי חזיר. זה שומעים. זה ארוחת ערב במרפסת. רגע. יפה. Sean, you want to